תעלי אותו לקו. ידידי, מה אתה עושה במושב בית שכי? אני לא מאמין. קדוש, מתוק, מה העניינים? באמת עבר הרבה זמן. בני כמה ילדים שלך? מהר שלל חשבל, כבר בן 16. איסטר בלגין הקישקיש בת 12. השנה חוגגת בת מצווה. צ'יטי בנג בנג, בת 10. חומד של ילדה. יאללה, לך הביתה מוטי בן 8. ודוד בן 5. מי? איך אמרת קוראים לאחרון? דוד. דוד? איזה מין שם זה דוד? כן, אני יודע. פשוט תפסו לנו את כל השמות הטובים. אבל דוד? לא היה כדאי קצת לחשוב על הילד המסכן? אתה חושב שזה סתם? הלכנו לנומרולוג. למי? נומרולוג. הוא חישב את הגימטריה של אשתי ושלי, ולפי הגימטריה הסתבר שאנחנו גרושים. גרושים? ואנחנו לא ידענו מזה בכלל. אז כמובן שאי אפשר את השמות עם הרבה גימל. זה ממש חבל, כי חשבנו על גנן גידל דגן בגן. ואז חשבנו על ככה לא בונים חומה. והנומרולוג אמר שמבחינתו זה מצוין, אבל כדאי שנתייעץ גם עם האסטרולוג. נו, ומה האסטרולוג? מזל שלא קראנו לו, ככה לא בונים חומה. למה? האסטרולוג עשה לנו מפה אסטרולוגית דלוקס, כזאת שעולה פי 5, אבל עם רקע כחול, ממש יפה. ולפי המפה הסתבר שדוד עומד להיוולד במזל קרנב. קרנב? מזל כזה. וכן, קרנב. האסטרולוג הזה עובד רק לפי גלגל המזלות הבושמני. איזה? הבושמני. הוא טוען שהוא ניסה את כולם, אבל רק זה באמת עובד. בכל מקרה ברור שמזל קרנב לא יכול לקבל שם שיש בו חומה. למה? כי אז הוא נתקע בה, נשברות לו הקרניים, וזה כואב. אז הוא הציע לנו לחפש שם בלי בטון, שלא יפריע לקרנב. נו. ואז חשבנו על יקטי דרקטי דרוני. והאסטרולוג אמר שמבחינתו זה מצוין, אבל כדאי שנתייעץ גם עם המומחה לפנג שווי. למה? פנג שווי. כדי שנוודא שהשם מעוצב היטב. נו, מה מומחה? מזל גדול שלא קראנו לו יקטי דרקטי דרוני. מסתבר שלשם הזה יש בעיה נוראית, אבל נוראית במצלול. במה? מצלול. וזה משום שהחלק החשוך של השם בא בקונטרסט תדיר לחלק המואר, וזה ממש, אבל ממש לא בא בחשבון. אז הוא יציע לנו לחפש שם יותר אוורירי, קטיפתי, שם שיש בו ניחוח של קליפת לימון. ישבנו 3 ימים וחיפשנו, אבל כל מה שמצאנו, לכל השמות שמצאנו היה ניחוח של כוסברה. אני אוהבת כוסברה. כמו אמר המומחה שהוא מרים ידיים, וכדאי שנלך לפגוש את הלייזר. את מי? את הלייזר. את הלייזר? בטח מתכוון לרנטגן. הלייזר הוא הבן דוד של הרנטגן. טיפוס קצת צבעוני, אבל הרבה יותר חד. ובינינו גם הרבה יותר זול. והלייזר ניסה לקבל חיזיון. ישבנו איתו אולי 10 דקות, אבל החיזיון לא בא לו. אז בגלל שאני מומחה בבעיות של חיזיון, נתתי לו עצה איך לקבל חיזיון. אתם זוכרים את החיזיון שלי על הצל שהולך אחורה? זוכרים. ועל העורב שאוכל תירס? זוכרים. בקיצור, ניסיתי לתת לו עצה איך לקבל חיזיון. נראה לי שהוא קצת התעצבן. אבל עובדה, בסוף החיזיון בא לו. נו, ומה הוא ראה? זהו, שאני לא כל כך יודע, כי בדיוק הוא הסתכל על הגב שלו,
הגיע מישהו לתקן לו את הדוד, ואז הוא קיבל את החיזיון. זה אמר שלילד צריך לקרוא דם. אז זה בגלל הדוד. שיה, איך אתה בקטע של הנבואה? נבואה? אתה מתכוון בקלפים או בכדור בדולח? לא, לא, לא. נבואה אמיתית. כמו פעם. וואו. נבואה כמו של פעם? האמת היא שאני כבר הרבה מאוד שנים לא בקטע, אבל אתה יודע איך זה כמו לרכוב על אופניים. נכון, שיה, באמת. מה דעתך לרכוב שוב על האופניים האלה, אה? אם זה אותו, אז בטח. מה? אתה מדבר על איזה חומר או? איזה חומר? מה החומר? אבל רק בלי הכדורים הכחולים, את זה אני ממש, אבל ממש לא צריך. על איזה... קדוש? אני זוכר את הימים של פעם, מה? כשקדוש היה מחלק עם כדורים לפני כל משימה. תכף אני זוכר, קראו להם, לכדורים הקטנים קראו אליזון, ולאבקה מסיבת. אלה היו ימים. שיהיה, תודה רבה לך, אנחנו, זו רק בדיקה ראשונית, אנחנו נתקשר איתך. רק אנרגיות. אנרגיות. חיוביות. באמת חשבת כל השנה